נו, תתת הטיול השנתי, והרסתי הכל. לא ממש. למה? את פונקת אותי. זה לא זה. את יכולה לשמור סוד? ברור, את יכולה לספר לי הכל, את יכולה לספר לי. סתם, להורים שלי אין ממש דרך לשלם על טיול השנתי. אל תדאגי. אני לא אספר, אני מבטיחה, את יכולה לספר לי. כן, טוב, ביי. אבל אל תזכירי את זה, אוקיי? אני לא רוצה שיצא מצב לא נעים. מבחן? גם לך? כן. וואי. תגידי, מאיה, למה לא יצאת לטיול? אני הייתי חולה, אז סתם, לא יכולתי לצאת אפילו מהמיטה, הגעתי למצב, לא מבינה. אז למה צילמת את עצמך לסנאפצ'אט בים? לים? זה בטח טעות. מה בטעות? מה קרה? כלום, סתם, נו. מה, מאיה, את לא סומכת עליי כאילו אנחנו לא חברות מספיק טובות בשביל שתספרי לי. די, נו, תמר, אני לא התכוונתי להעלב אותו. סתם, פשוט. להורים שלי לא היה להם מספיק כסף. מאיה, את יכולת להגיד לי. הייתי מביאה לך. גם אם היית מציעה, אני לא הייתי רוצה. טוב, אל תדאגי, במילא לא הפסדת כל כך הרבה. למרות שהיה ממש כיף. כן, אני שמחה שנהנית. לא זז לה. על מה כולם מתלחששים? לא. אתה יודעת שמה לא יצאתי בגלל שאין לה כסף? אבל גם נכון, אבל רק... יכולה לדבר איתך רגע בארבע עיניים? כן, מה קרה? שטויות, מה? מה שטויות? מה שטויות? כלום, לא משנה. מישהו רוצה לבוא איתי לקיוסק? סליחה שאני ארבה לך כסף? גם אני יכולה ללוות לה. כן, את צריכה שאני אעשה לך? למה שאני אעשה שתביאו לי כסף? כי אין לך כסף לצאת לטיול השנתי, אז את צריכה איזה 5 שקל, יש לי. מאיה! למה לא נכנסת לשיעור? די, לינוי, אני לא מאמינה שסיפרת. אני לא סיפרתי, זאת תמרה סיפרה. מה? אני אומרת שאנחנו החברות הכי טובות. יש אנשים שפשוט לא צריך לסמוך עליהם, אבל אני באמת תמיד חושבת.